השיר מוקדש ליר טלבי ואור בת. השיר הבא. חכו חברים, כמה דקות, מעולה. אור וליר היקרים, שימו לב, עכשיו אכתוב עליכם שיר, תהנו ותשמעו עד הסוף ולא לשכוח ליהנות. מתחילים. חכו נעצר. אור אתה מרכז, מענה וגאוני, במיוחד שאתה רואה אותי, אז תשמע כי ממך אני משתגע ויודע שאתה אחד מהשמיניסטים האהובים עליי, אהובים עליי, אהובים עליי, נה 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 נה. אני אוהב אתכם, אני אוהב את המרכזים. טן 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 טן. אני אוהב אתכם אור וליר, אני רואה בכם משהו נדיר, אין אי אפשר לשכוח ממה שיש לכם, זה מוח וכוח. יאללה יאללה תיתנו באש ובקור שידע אור וליר, לא שכחתי אותך כי אתה מרכזת שהיא משהו נדיר, כמובן שמדהימה, מאלפת ומצחיקה, וכמובן שבכלל על גאונה שתמיד ואני את מעיד כשאת רואה אותי בכל פעולה או יום עבודה, זה לא משנה, העיקר שאת אוהבת אותי, מסתכלת עליי, שואלת מה איתי, שואלת מה איתי. ליר היקרה, את פשוט מדהימה, את מי חוץ ממך לאהוב, כי את זה לא יודעים הרוב, שתדעי שאני בשנייה כשהכרתי אותך בשנה שעברה, את היית נראית מישהי חמודה ונחמדה ורצינית, שתמיד יש לך תוכנית לפעולה, אז נתראה בימי עבודה. ליר לא אשכח, אני לא